הלו, אני רוצה להגיד כמה מילים על תכלס. בשנים האחרונים אני אשמתי על הערוץ הזה, את הצ'אנל הזה, כמה מימורים על תכלס פרם כמה חכמים, רב שניידר, רב קפלן, רב קפלן, the famous רב קפלן of ראש ישיבה, the brother of the משגיח of חברון ישיבה, and others, and I see from the אני רואה מהתגובות שקבלתי מעוד דברים, שיש בלבול גדול לגבי התכלס. אני רוצה להמליץ על מיימר חשוב עד למאוד from רב נוח דוד איזקוביץ' מוויליאמסבורג. הוא סמר חסיד, הוא כתב את זה בקיבוץ גינס ורדים, and I don't have the date offhand here, maybe I do, I don't have the date offhand here. And what he does, מה הוא עושה, הוא לקח את 21 סימנים שמביא בחזל, לזהות את הדג שמזה מפיקים את התכלס. קצת מזה, קצת ידועים, זה דומה לדג, זה לא דג, אבל דומה לדג, ויצא 1 ו-70 שנה, וכל מיני דברים. אחד הדברים, אני אגיד, זה לא מפורסם, לא ידוע, זה מהדג התכלס, מפיקים תרופה להמרואידס, אני לא יודע בדיוק מה זה המרואידס, איזה מחלה, תסתכל במלון. וזה מפיקים. עד היום ידוע מהקטלפיש, מרדזין, מפיקים הומיאופתים, מפיקים זה. זה דבר צדדי. בקיצור, אני לא רוצה להיכנס לכל 21 דברים. והוא לקח 21 דברים מפוזר בחזל. כמו זה בהמרואידס, לא בדיוק מדברים על תכלס, אבל זה. והוא לקח את 5 דברים שאנשים מוצאים שהם הדג התכלס. מה הם? הרדזין כידוע, הרב הרצוג, יניטה, המיורקס, של הדתי לאומי, מרכז הרבניקס, זה שם חושם הבייס. דבר צדדי, כל 90% מזה שהולכים על הרבייס, אני בדקתי, כל מי שבא בית כנסת, אני מפלא בית כנסת מאוד מרכזי פה בשכונה, עם תכלס, אני שואל אותם, מעניינים איזה תכלס אתה לובש? וזה, בסוף אני שואל אותם, אם הם מוכנים לדבר קצת, זה מאוד, אני עשיתי, זה כבר עליך שנתיים הסקר שלי, אם הולכים אחר הבייס, וזה ידוע. גם ידוע, והיה כתב מאוד גדול בעיתון מקור ראשון, אולי שנתיים, 3 שנים, על זה שהרב קפלן מדבר, אולי שאל, אז הרב קפלן מדבר הרבה על הערוץ הזה, הגוין הזה, והוא מדבר על זה בתוך הכתב במקור ראשון, היה על הישיבה, את הקהילה של הרב זילברמן, ובקהילה הזה הם כולם לובשים תכלס מיורקס. הוא הרב זילברמן, הוא אמר, הוא ב-100% פתוח שזה דבר אפלה ופלה, 100% פתוח שזה תכלס. זה הוא מזל שור, אם זה מישהו יודע מה זה 100% ומקצה במזל לא בקצר. הוא אמר ברעיון, הוא בן אדם מהקהילה זילברמן, הוא לא מזדהה, הוא אומר, הרבה אנשים הולכים אחר הבית, זה דבר צדדי, זה לא רוצה לדבר על זה. אני לא מדבר כלל, אני רק רוצה להליץ, התמונה בקליפ הזה, זה את הסיכום של רב איזקוביץ', הוא מביא את 21
סימנים של תחלס, גופו דום אל היג, וריסו דום אל היג, או לאחד שהוא שונים, נרתיקו גדל עם מו, אינו בעל איברים, מום דום אל הנחש, זה אם רוצה לראות מה שדום אל הנחש, זה הרב ברון מבית שמש, יש לו על הוא רוצה להוכיח זרת זין, זה הוא יש לו תמונות מאוד מאוד יפים על זה. רוקקס דמו ברא ירד חלז זה, לא יודע, סליחה. גוד, לא משנה, תראה את זה שם. נאו, יש בלבול מאוד גדול על זה. אני רוצה להגיד לה כמה דברים. אחד, יש הרבה שקר בזה, אחד האתרים, זה קצת מגלי פנג'ר, אחד מהאתרים, הוא אמר, הוא מביא עדות מהרב קורפ, אני חושב, משהו כזה בקריאת ספר, שהוא קרוב לו עצר רב הישיב, זה הבלוגר הזה, את הבעל האתר הזה, הוא אומר, הוא שמע מרב קורפ, קרפ, אני לא בטוח השם, בן אדם ידוע, הוא ראיתי עכשיו יוצאים את הקונטרס בתמסיס הדף, מוכרים את זה אצל הבלאו.